הנושא של ההרצאה הוא פרדוקס הזמן בפסיכואנליזה. זה המשך של קורס שנתתי בפורום תל אביב השנה בנושא פרדוקסים באופן יותר כללי. הפסיכואנליזה התחילה מפרדוקס. פרויד עבד עם אנשים שסבלו בבתי חולים, כנוירולוג, עבד עם אנשים שסבלו מכל מיני שיתוקים או כאבים. פה אנחנו רואים כפפה. יש דבר שנקרא שיתוק כפפה. חוסר תחושה בכף היד, בכל כף היד, אבל בזרוע יש תחושה. מבחינה נוירולוגית הדבר הזה אין לו שום היגיון, כי מסלולי העצב הולכים לאורך, ואם העצב פגוע ככה שאין תחושה, אז חוסר התחושה יהיה לכל אורך מסלול העצב, ולא רק בכף היד והלאה. אז כשבבתי החולים נתקלו בכאלה תופעות לפני פרויד, ההסבר היחידי היה שהמטופל משקר. פרויד כן האמין למטופלים. היה בו אמון, חמלה, הוא האמין למטופלים, ולא הסתדר לו איך זה מצד אחד, הם גם דוברי אמת, מצד שני הם סובלים ממשהו שלא יכול להתקיים. והוא לא קיבל את זה שזה נוירולוגי, ברור, הוא היה נוירולוג, אבל הוא גם לא קיבל את זה שזה שקר, והוא אמר, משהו בהנחות היסוד שלנו לא עובד נכון. הוא פתר את הפרדוקס בזה שהוא הוסיף עוד משתנים, עוד מימדים, עוד נתונים שלא היו קודם. ולצורך העניין הוא המציא את הלא מודע. הוא צריך היה להגיד, יש פיצול בבן אדם, יש מודע ולא מודע, בעוד שהמודע לא מבין מה קורה, הלא מודע מחליט לשתק את היד. לכן האנשים האלה לא משקרים, והפתרון לפרדוקס זה שיש משהו שלא הבחנו בקיומו. יש טעות בהנחות היסוד. הנחת היסוד זה היא שבן אדם הוא אחד והוא מודע לחלוטין למה שקורה לו. זו ההנחה השגויה. ברגע שאנחנו מכניסים את הלא מודע לתמונה, התמונה מתבהרת. פתאום יש הסבר איך המטופל גם לא משקר וגם לא סובל מבעיה נוירולוגית. אז על הבסיס של הפרדוקס הראשון הזה עם השינוי בהנחות היסוד שמאפשר לפתור את הפרדוקס, ככה התחיל הפסיכואנליזה, ככה התחיל התגלית של הלא מודע. אחד הפרדוקסים הבסיסיים ביותר זה האמירה אני משקר. כשהיצור הזה אומר אני משקר, הוא משקר או שהוא דובר אמת? אם הוא דובר אמת, אז זה נכון שהוא משקר. אז רגע, הוא משקר או שהוא דובר אמת? ואם הוא משקר, אז זה לא נכון שהוא משקר, אז הוא דובר אמת. איך שלא תהפכו את זה, זה פרדוקס. כמו עם הכף יד, כמו עם הלא מודע, מה אנחנו מפספסים? איך אנחנו צריכים להרחיב את הפריים ולקלוט עוד נתונים כדי לפתור את הפרדוקס? בן אדם בא לקנות עגבניות בשוק, והוא רואה שהמוכר מוכר את זה במחיר הפסד. הוא שואל אותו, איך אתה מרוויח על עגבניות במחיר הפסד? הוא אומר לו, שים לב שקנית גם את המלפפונים. אנחנו מרחיבים את התמונה, המלפפונים נכנסים לפריים, הפרדוקס נעלם. זאת אומרת, הפרדוקס הוא לא באמת קיים, הוא פשוט התעלמות מחלק מהמידע שיוצר את האפקט של הפרדוקס. ההנחה שמאפשרת לפרדוקס הזה להתקיים, אני משקר, זה ההנחה שמדובר באחד, כמו עם המודע והלא מודע. ההנחה שמדובר באחד. אם במקום להגיד אני משקר, הוא היה אומר אתה משקר, לא הייתה בעיה. האני הזה שמדבר, והאני הזה שמדובר, הוא מופיע במשפט, כלומר הוא מדובר על ידי המדבר. אני אומר אתה משקר, אין בעיה. הפיצול בין אני לאתה הוא מובן מאליו. אבל פה יש את האני של האמירה, זה שמדבר, ופה יש את האני של ההגד, זה שעליו מדברים. הם לא אותו אחד. עוד פעם הפיצול הזה. לקאן עשה מהפיצול הזה את כל הפסיכואנליזה שלו. כלומר, הסובייקט משוסע. על זה אמר ויטקינשטיין,
problems are not solved, they are dissolved. זאת אומרת, אנחנו לא פותרים את הפרדוקס, אנחנו ממסמסים אותו על ידי בחינה מחודשת של הנחות היסוד. זה הסובייקט המשוסע שלקאן דיבר עליו, שהוא מפוצל בין מודע ללא מודע, הוא מפוצל בין העמדה האקטיבית לעמדה הפסיבית, אבל זה בעיקר המודע והלא מודע. שהוא תמיד מתוסכל, שהעובדה שהוא נולד לשפה תמיד משאירה אותו באיזשהו חסר ביחס לסיפוק, כי המילים לא באמת מספקות כמו הדברים שהמילים החליפו אותם. מייק ברנט, שהתאבד לפני 30 שנה או יותר, הוא מייצג את הפרדוקס, לא חסר לי כלום, למה רע לי? לא היה חסר לו כלום. כסף ותהילה, והוא עשה את מה שהוא אהב, מוזיקה, הוא בכל זאת התאבד, כי לא היה חסר לו כלום. כי המצב הזה של לא חסר לי כלום הוא מצב של דיכאון, הוא מצב של אין לי תשוקה. כל עוד הוא היה במרדף להשיג את המעמד שהוא בסופו של דבר השיג, היה לו סיבה לקום בבוקר, הייתה לו תשוקה. כשבן אדם הוא בסיפוק מלא, הוא בעצם בדיכאון. מה הפרדוקס? שמטופל מגיע ואומר, לא חסר לי כלום, למה אני סובל? זה מתוך ההנחה השטחית שבן אדם אמור להיות מסופק. אבל אם נחזור לסובייקט המפוצל שחי בשפה, אין דבר כזה סיפוק מלא. תמיד יש שארית של תשוקה לא מסופקת, שיהיה בסיס לחיות. פרדוקס נוסף, זה צדיק ורע לו. לא מצאתי תמונה יותר טובה של צדיק, זה צייד צדיקים. אם הצדיקות היא סוג של חוזה עם אלוהים, שאני אעשה את מה שאתה מבקש ואתה תיתן לי את מה שמגיע לי, אז צדיק טוב לו, הוא מקבל תמורה. למה הצדיק רע לו? משום שהוא לא עושה את זה כדי לקבל תמורה. לכאורה, הוא פועל ממניעים מוסריים, מטוב לב, ומי ששופט אותו רוצה שהוא יהיה בן אדם טוב לב. אנחנו מתעלמים מאוד פיצול. הפיצול הוא בתוך השופט פנימה. זה ששופט אותו, אם הוא צדיק או לא, זה הסופר אגו. סופר אגו זה אגרסיה של העיד בגלימה של שופט. עכשיו הפרדוקס מתבהר, כי ככל שאני יותר מרצה את הסופר אגו האכזרי שלי, ככה אני יותר מעצים אותו, ככה אני נותן לו יותר כוח להתעלל בי עוד יותר. לכן ככל שאני מאכיל את המפלצת יותר, ככה היא מתעללת בי יותר. עוד פעם, מה שמבהיר את הפרדוקס, זה הבהרה שיש פה כפילות, שיש פה פיצול, שהסופר אגו הוא לא אחד, חבוי בו העיד. יש את הבדיחה של המזוכיסט שמבקש מהסדיסט, תרביץ לי. והסדיסט אומר לו, לא רוצה. זה פרדוקס. מה שמבהיר את הפרדוקס זה ההבדל בין גוף לנפש. כי בזה שהוא מסרב לענות לבקשה, הוא מתעלל בנפש. בזה שהוא נאתר לבקשה ומצליף בו, הוא נאתר לבקשה של הגוף. יש לנו פה כפילות. כשהמטופל בא עם מצב תקוע, אנחנו צריכים לשאול איפה יש פה כפילות. איפה יש פה מצב שנדמה לו שהוא אחד והוא בעצם שניים. יש בדיחה על איש אחד שהיה צריך לתקן שעון, חיפש שען, ראה שלט של שען. נכנס לחנות ונתן לו את השעון, אמר, בבקשה תתקן לי. הוא אומר, אני לא שען. מה אתה? הוא אומר, אני מוהל. אז למה אתה שם שעון גדול בחוץ? הוא אומר, מה אתה רוצה שאני אשים? לכן שמתי תמונה של שעון, כדי לדבר על הפלוס. הפלוס זה הדבר שיכול להיות ולא להיות. הוא הבדל המיני. לכן, להתייחס לדבר כאל קיים או כאל לא קיים, זה לא חד משמעי. על זה אמר לקאן, הגבר הוא זה
שאין לו את האין, והאישה היא זו שיש לה את האין, כאשר האין זה בעצם דבר טוב, שלגברים חסר אותו. האין זה הפגיעות, דיברנו על זה לפני שנייה אחת, בהקשר של ארגנטינה, שאנשים שם יותר מתבטאים. הפגיעות דורשת מאיתנו להוריד את הפלוס, כדי להיות כן בעלים של משהו שהוא יכולת לקשר בין אישי, יכולת לתשוקה. החסר הוא הבסיס לאנושיות, הוא הבסיס לתשוקה. זה עוד וריאציה על יש לי הכל למה אני סובל, בגלל שאין לך את האין, אין את הסירוס. הסירוס מבחינת לקן זה הדבר המבורך. המודל של הדחפים של פרויד הוא לפי הפיזיקה, הטכנולוגיה של התקופה שבה הוא חי, שזה המצאת הקיטור, המהפכה התעשייתית, ולכן הוא לקח את המודל, השאיל את המודל הזה של קיטור, של לחץ, עודף, שמתקיים בתא לחץ של הקיטור, בשביל לדבר על דחפים. זאת הייתה התיאוריה הראשונה שלו, שנורוזה נובעת מהעובדה שהדחפים לא באים לידי ביטוי, והם יוצרים לחצים. זה החרדות. התפיסה של לקאן, שהוא פוסט-מודרניסט, מבחינתו העולם עשוי לא מאובייקטים אלא ממילים, העולם שבו אנחנו רואים זה מטריקס של התפיסה שלנו, שאנחנו לא באמת רואים את הדברים עצמם, אלא את השמות של הדברים. שמענו אתמול את קובי טיברג נותן הרצאה על פסיכונוירולוגיה, הרצאה קצרה, איפה שהתיאוריות שלנו על העולם קודמים לתפיסה שלנו את העולם. שלקן ממשיך את זה כשהוא מדבר על זה שאנחנו חיים בסיפור הסמנטי שלנו. אם אנחנו לוקחים את ההנחה של פרויד על פריקת לחץ, ויש לנו בן אדם עצבני, אנחנו נגיד לו, לך תפרוק את הכעסים שלך. האם זה עובד? האם זה מרגיע? זה לא עובד. זה לא עובד כי זה המודל הלא נכון. כי בזמן שאנחנו חושבים במודל של פריקת לחץ, המודל היותר נכון זה מודל של מכונה. מכונה קיברנטית, סמנטית, שמייצרת דברים. וכשאנחנו אומרים לו, תפרוק את הכעס, הוא בעצם מייצר כעס כדי לפרוק אותו. המטרה היא לא לפרוק את הכעס, אלא להפסיק לייצר אותו. לבדוק מה הסיפור שמייצר את הכעס ולעשות שינויים בסיפור. אנחנו רגילים בעולם הפיזיקלי שבו אנחנו חיים, שלזמן יש וקטור. כל זה הקדמה בנושא פרדוקסים, עכשיו ניכנס לפרדוקס הזמן. אנחנו רגילים שהזמן הוא וקטור שלא נסוב על עקבותיו. ברגע שביצה נשברת, היא לא חוזרת להיות ביצה. אבל בעולם האנושי שעשוי משפה, הזמן הוא כן הפיך. יש תנועה אחורה. משמעות נוצרת על ידי תנועה אחורה בזמן. למשל, ניקח משפט, היא, ברגע ש... נו, קלקלתי לעצמי את הפואנטה, אבל לא משנה. מכונת... לא, נגיד אחרת. היא מסתובבת כשהיא עובדת מכונת הכביסה. כשהיא מסתובבת כשהיא עובדת, אולי זו רקדנית, כשאנחנו מבינים שזה מכונת הכביסה, אז מה שקורה זה שהמילה עובדת נשמעת בהתחלה, אנחנו לא יודעים על מה מדובר, יש לנו ספקולציות, כמו שאמרתי קודם על הפסיכונוירולוגיה, יש לנו סוג של ניבוי על מה הדבר הזה, אז אנחנו מניחים שזה רקדנית. בסוף המשפט מסתבר שזה מכונת כביסה. המילה האחרונה במשפט נותנת משמעות קונטקסטואלית למילה הראשונה במשפט. הנה מסע אחורה בזמן. המילה האחרונה יוצקת משמעות למילה הראשונה. ככה נוצרת משמעות, והמשמעות הזו היא לא סופית.
כי אנחנו יכולים להוסיף עוד מילה, עוד משפט, עוד משהו שבדיעבד ישנה את כל ההיסטוריה, כולל את המילה הראשונה. אז מילת המפתח בלהבין את הפרדוקס של הזמן זה המילה בדיעבד. למשל, מסתבר שמכונת הכביסה מסתובבת במערבל הביטון. את זה, זה הפתעה מוחלטת, כי חשבנו שהיא מסתובבת ככה, בתוך עצמה. היא בעצם בתוך המערבל היא מסתובבת. אנחנו נוסיף עוד מילה, המשמעות עוד פעם תשתנה מהיסוד. כשאנחנו מקשיבים למטופל, אנחנו מחכים למילה שנוכל להשתמש בה כדי לפרש משהו שנאמר קודם. ואם המילה הזו לא מתאימה למטרות של הפרשנות שלנו, אנחנו נחכה לעוד מילה. אבל כשתופיע המילה שמתאימה לפרשנות, פרשנות שרוצה להגיד זה אתה, זה הבחירה שלך, קח אחריות על החיים שלך, אמרת, נגעת, נסעת, אמרת, התחייבת, אנחנו רוצים לקשור אותו לתשוקה שלו, להצביע על התשוקה שלו וסוג של לנעול את זה, לסגור את זה. לכן גם החיתוך, הוא אומר, אני רוצה, אני לא רוצה, אולי בכל זאת, נראה לי שלא, טוב, נראה לי שכן, להתראות שבוע הבא. כי אם לא הייתי חותך, הוא היה אומר, אולי לא. והכיוון הוא להוציא אותו עם איזושהי עמדה חד משמעית ביחס לעיווי שלו. רוברט מקי כתב את התנ"ך לכותבי סיפורים, שנקרא סיפור. הוא סמכות בינלאומית בנושא של כתיבה, של תסריטים, של ספרים. והוא אומר שבכל סדר גודל של כתיבת הסיפור, אנחנו צריכים להפתיע. המילה הבאה במשפט צריכה להפתיע אותנו. סוף הפסקה צריכה להפתיע אותנו. בכל בדיחה יש פאנץ', הפאנץ' צריך להפתיע. והוא אומר שזה בכל סדר גודל, החל מהביט הכי קטן של איך נגמר המשפט, וחלה בקליימקס של הסיפור כולו, שהוא בכל זאת יהיה מפתיע, שזה לא המשרת שרצח, זה מישהו אחר. וכל הרעיון של להפתיע מבוסס על, סליחה, מבוסס על להביא פה משהו שמשנה מהיסוד את הסיפור הזה. ההפתעה, היכולת שלנו להדגיש משהו שמשנה את המשמעות מהיסוד ומפתיע, זה מה שיוצר שינוי, זה מה שמרפא. הפירוש הפרוידיאני שמציף את הלא מודע, הסיבה שהוא עובד זה בגלל שהוא מפתיע. ככל שהבן אדם יותר שרוי בתרבות הפסיכואנליטית, והוא פחות מופתע מהפירושים שהוא מקבל, ככה הטיפול מתקדם יותר לאט. הטיפול של פסיכולוגים מתקדם יותר לאט מטיפול של אנשים אחרים, זאת הסיבה. כי אין את אפקט ההפתעה. אפקט ההפתעה משנה דברים מהיסוד. דוגמה של איך ללכת אחורה בזמן באמצעות המחזוריות של המשמעות. למשל, מטופלת שסובלת מחריקת שיניים. היא אומרת, זה כשאני תופסת את עצמי, חורקת שיניים, אז אני מרפא. תופסת. המילה תופסת שמופיעה בעקבות החריקת שיניים, היא בעצם הסיבה לחריקת שיניים. כלומר, תהפכו את הסיבה והתוצאה. באיזה אופן תופסת הוא בעצם סיבה. תופסת הרבה, רוצה לעשות הרבה. יש תשוקה לעשות הרבה, או תשוקה לעשות משהו מסוים. ואי אפשר לתפוס הכל. אז המילה תופסת זה הניסיון בכל זאת לקיים את העיווי. יש סיבות למה להתנגד לווקטור הזה של לנסות לתפוס. אז לתפוס, לא לתפוס, המילה שמתארת את ההתמודדות עם חרקת השיניים היא בעצם
חשיפה של הסיבה. מלכתחילה, הרצון לתפוס מתמקם בשיניים. אם הפירוש הוא, זה בסדר גמור לתפוס ככל יכולתך, הדבר הזה נהפך ללגיטימי, הסימפטום לא צריך להחזיק את העמדה הזו. דוגמה מאוד דומה של מטופל שאומר, אני במתח, יש לי המון עבודה, אני צריך לכבוש את המתח הזה, אני חייב להירגע. הוא משתמש במילה לכבוש, המתח הוא מלכתחילה בגלל הרצון לכבוש. במקרה שלו, היה לו סבא שלמרות שהיה די אמביציוזי ומצליח, היה מזלזל בכאלה שמתחרים. תנוח, מה יש לך לרוץ, מה יש לך להתחרות, אז מה אם תשיג עוד מדליה? תחת ההשפעה של הסבא, האמביציה היא לא לגיטימית. הכיבושים הם לא לגיטימיים. אולי הם כוחניים, אולי הם אימפריאליסטיים, אולי הם באים מהאגו ואנחנו בכלל בודהיסטים. לא לגיטימי להיות כובש. אז מה הוא עושה? הוא נמנע מלהיות אמביציוזי כובש, מבחינת ההזדהות שלו. המילה כובש שמופיעה בתור הניסיון שלו לטפל בדבר, היא בעצם הסיבה לדבר. המחזוריות של סיבה ותוצאה, זה לא פשוט. זה בעצם עובד לשני הכיוונים. ופה אנחנו רואים איך הזמן רץ לאחור. אם תקשיבו למשפט פתיחה של המטופל שנכנס בדלת, ותשאלו את עצמכם איך להשתמש בזה בסוף הפגישה, כדי ליצור משמעות חדשה, אתם משתמשים בעיקרון הבדיעבד. דרווין ישב על ראש הר, ופתאום הוא שם לב שיש שם מאובנים שמקורם בתחתית האוקיינוס. ואז הוא הבין שהבריאה היא לא מלפני 6,000-7,000 שנה, מלפני מיליארדים של שנים, מיליונים במקרה של, בעלי חיים על כדור הארץ. פתאום הוא הבין את הקשר על פני טווח זמן ענק, הבין את הקשר בין סיבה לתוצאה. תחשבו איזה הערה הייתה לו, תחשבו איזה הפתעה ענקית זו. זה האפקט שאנחנו רוצים ליצור אצל המטופל. שהוא יבין איך הוא קשור להיסטוריה שלו, איך דברים שקרו לו בילדות משפיעים עליו עכשיו, איך הוא הבדיעבד של הילדות שלו. ג'יימס ג'ויס לא רצה להזדהות עם אבא שלו. אבא שלו היה שיקור, הוא לא מצא שום דבר טוב באבא שלו שהוא יוכל להגיד, אני כמו אבא שלי, לכן אני יודע מי אני. בן אדם זקוק לזהות, הזהות שהוא בדרך כלל מקבל זה מהמשפחה, במקרה של ילד בדרך כלל זה אבא. ג'יימס ג'ויס החליט לייצר לעצמו את הזהות. לפי עיקרון הבדיעבד, הוא אמר, אני הולך להיות סופר דגול. אני אכתוב ספרים, אנשים יקראו את הספרים שלי, ילמדו אותם באוניברסיטאות. הוא הצליח במשימה הזו, הוא נהיה סופר דגול. הוא האמין שהיות והוא יהיה סופר דגול, בעתיד זה אומר עליו שהוא עכשיו הסופר, הוא הבדיעבד של הסופר הדגול. זאת אומרת, הוא הצליח בדמיון שלו לקפוץ לעתיד ולגזור את המשמעויות של מי הוא מתוך העתיד שהוא המציא. הוא לקח הלוואה מהעתיד על המשמעות שלו. הבדיעבד זה לא רק איך הילדות חיה היום, אלא איך אני, איך על סמך, איך שאני מכוון את עצמי, מי שאני אהיה, משם אני יכול לשאוב את הזהות שלי להיום. זאת אומרת, בדיעבד הוא גם העבר להווה, הוא גם העתיד להווה. אנחנו יכולים לשאול את המטופל, מה צריך לקרות בעתיד? כדי שהמשמעות של מה שקרה בעבר או מה שקורה בהווה תהפך למשמעות חיובית. אוקיי, מצוין.
יש כל מיני מופעים של הבדיעבד, בכל מיני צורות. הבת שלי לימדה את הנכד שלי, הבן שלה, בין השנתיים, לא זאת התמונה שלו, לימדה אותו להגיד, היא אומרת, אמא היא, והוא עונה מהממת. יש לזה וריאציות, סבתא מהממת. סבא, לא, זה לא מהממת. הוא עוד לא יודע להבחין. הוא מתכוון למה שהוא אומר? לא, אין לו מושג מה הוא אומר. אבל כשכולם צוחקים, הוא מגיע למסקנה שהוא סיפר בדיחה. הוא סיפר בדיחה? לא באמת. הוא בסך הכל אמר מה שאמרו לו להגיד. הוא לא התכוון להצחיק ולכן סיפר בדיחה, משהו שהוא יודע שמצחיק. אבל העובדה שצחקו, בדיעבד. הוא מתחיל מאמירה. ואז הוא מקבל תגובת הצחוק. תגובת הצחוק היא שמגדירה את האמירה כבדיחה. יום אחד הוא יבוא לטיפול, כמו כל הילדים, מה לעשות, גם הנכדים שלי כנראה יגיעו לטיפול, וישאלו אותו, העניין הזה של אמא, מהממת, שסיפרת עליו, למה התכוונת? הוא יספר, ראיתי את אמא שלי, והיא הייתה כל כך יפה, אמרתי, את מהממת. זה לא הסיפור האמיתי. זה הסיפור שהוא המציא בדיעבד בגלל התגובות שהוא קיבל. המתכוון להצחיק זה הסובייקט. זה הסוכן של ההתכוונות. לפני שצחקו, היה פה סובייקט? לא. לא הייתה התכוונות. בעקבות העובדה שצחקו, הסובייקט נשתל לאחור. זה שכתוב היסטורי. הסובייקט לא באמת היה שם. איך מייצרים סובייקט אצל ילד? מניחים את קיומו וככה נוצר הסובייקט. זה אפקט בדיעבדי. וזה ממש לא יציב כפי שנדמה לנו. אתם פה בבית חולים, עובדים עם פסיכוטים, אתם רואים כמה זה לא יציב. איך בן אדם יכול להרגיש שהסובייקט איננו, שהוא לא סובייקט, שאין לו בחירה. אז מופע אחד של בדיעבד זה עצם בריאת הסובייקט על ידי התגובות שמניחות את קיומו. הסובייקט מתקיים אותו דבר כשאנחנו מניחים את קיומו של הלא מודע. עשית טעות פרוידיאנית, הנה הלא מודע שלך. מי שבלא מודע יצר את הטעות הפרוידיאנית, הטעות שיש בתשוקה, כלומר, פנית שמאלה במקום ימינה, יש משהו שרצית מצד שמאל, הסובייקט, המשתוקק, רצה לפנות שמאלה, אנחנו מפרשים את הביטוי של הלא מודע, יש שם הסובייקט שרצה משהו אחר. הסובייקט באמת היה שם, או שזה כמו הסיפור עם הילד, שאנחנו שותלים את זה בדיעבד. אנחנו שותלים את זה בדיעבד. זה אמירה מאוד מרעישה. שימו לב, הלא מודע אין לו סטטוס אונטולוגי. זה, הוא לא הדבר הזה שאפשר להקוט בו ולשמוע. זה המשגה. כמו אלוהים, כמו אהבה, זה המשגה. אבל אנחנו רוצים שההמשגה הזאת תתקיים, כמו שאנחנו רוצים שהילד יאמין שהוא מתכוון לדברים, ואז הוא יהפך למתכוון. אנחנו רוצים שהמטופל יגיד, יש בי התכוונות לא מודעת. ככה אנחנו מייסדים את הסובייקט של הלא מוסדע, של הלא מודע. זה לא בדיוק תגלית, כמו שפרויד הפוזיטיביסט אמר, בוא נציץ פנימה, נראה מה קיים שם. זה יותר כמו שלקן אמר, אם אנחנו מניחים את קיומו של הדבר הזה, אנחנו מייצרים אותו. ועכשיו כשאני מאמין בסובייקט של הלא מודע שלי, אני יכול להתחיל לייצר תשוקות בזמן שאני מייחס אותם כאילו הן נובעות ממשהו קיים. המטרה בטיפול זה לא רק לגלות התשוקות, זה לייצר אותם, זה להכניס את מנוע התשוקה לפעולה.
עוד פטנט של הבדיעבד, זה לתקף את האמת באמצעות סבל. אני סובל, משמע אני לא מדמיין. אני צובט את עצמי, משמע אני לא חולם. המהלך של... אני צובט את עצמי, משמע, וכואב לי, משמע אני לא חולם, ומישהו סיפר לי על חלום כזה, שהוא חלם שהוא צובט את עצמו ואומר לעצמו אני לא חולם. אני סובל, משמע יש פה אמת. תראו, אני בן אדם נורא חשוב, נורא עסוק, אין לי זמן לכלום. אתם שומעים את הגאוותנות ש... אוקיי. עכשיו, איך אני אגיד, אני לא סתם משוויץ, זה אמיתי? אני ממש סובל מזה שאין לי זמן. עכשיו נתתי לזה תוקף. כלומר, הסבל בדיעבד מתקף איזושהי אמירה כאמת. והוא מתקף את זה פעמיים. הסבל נותן תוקף פעמיים. פעם אחת הוא אומר, אני הרי לא אבחר לסבול, אז תאמינו לי שאני לא מבלף. ופעם שנייה הוא אומר, כמו שאת הסבל אי אפשר להכחיש, זה כואב בגוף, אותו דבר האמת על כמה אני חשוב, היא ממשית כמו הכאב. זאת אומרת, אני משאיל את הממשות של הכאב בשביל לתקף משהו כאמת, זה ממש לא חייב להיות אמת. בן אדם יכול לחלום שהוא צובט את עצמו ומשוכנע שהוא ער. סובייקט מיוצג על ידי מסמן, זה המייצג, זה המיוצג, הסובייקט מיוצג על ידי מסמן למסמן אחר, כאשר ה-S1 נמצא כאן וה-S2 נמצא כאן. סדר המספרים זה שאנחנו סופרים מאחד לשניים. הבדיעבד זה שהשניים הוא לפני האחד. על הציר הזה, השניים הוא לפני האחד. הסובייקט, זה המטופל, הוא מיוצג על ידי המילים שלו למישהו אחר, האחר הגדול, שזה העמדה של האנליטיקאי, והאנליטיקאי מיוצג על ידי המסמן שלו. הסובייקט ממען את המילים שלו למי שנמצא בעמדה הזו. העמדה הזו של S2 זה זה שמייחסים לו ידע. זה שמאמינים שהוא קורא את המחשבות שלי. חלמתי על אישה, מבוגרת, אתה בטח תגיד שזו אימא שלי. אני צריך להאמין שיש מי שיודע ושזה מה שהוא יגיד, על מנת שאני אוכל להגיד את מה שאני כבר יודע בלא מודע. זאת אומרת, אני משתמש בספקולציה מה האנליטיקאי חושב כדי להגיד את מה שאני חושב, מה לא מודע. וכל מה שאנליטיקאי צריך לעשות במקרים כאלה זה להגיד, אמרת. אז בוא דבר על אמא שלך. האנליטיקאי נמצא בעמדה של S2, האנליזנט בעמדה של S1, הוא ממען את הדברים שלו לאנליטיקאי ומקבל ממנו את המשמעות שלו, אבל לא באמת ממנו, אלא רק מהייחוס אליו עולה המשמעות מעצמו. וזה משהו שהוא כבר לא על ציר הזמן. כל הזמן דיברנו על הבדיעבד של ה-S1, S2, חוזר אחורה בזמן. אנחנו יכולים להשתמש בגרף הזה לא רק לדברים שיש בהם פער של זמן, זה גם עניין של עמדה, ש-S1 מדבר ל-S2 שבדיעבד מגדיר אותו. יש תופעה בכירופרקטיקה שאגב כל כך כואב שאי אפשר לטפל. אז מחכים שהכאב קצת ירד כדי שאפשר יהיה לטפל. אותו דבר בפסיכואנליזה. הסימפטום לא מאפשר לטפל. הפרנואיד לא סומך על המטפל, המדוכא לא יוצא מהמיטה להגיע לטיפול, זה שסובל מפחד גבהים לא נכנס למעלית כדי להגיע למטפל בקומה 20. בדרך כלל יש משהו בבעיה שמפריע לטיפול.
וזה יוצר פרדוקס. כי איך אנחנו צריכים לפתור את הבעיה לפני שנוכל לטפל בה. הפתרון זה הטרנספרנס. משהו בקשר עם המטפל יוצר הפוגה זמנית בבעיה. האמון שיהיה בסדר, העובדה שאכפת ממני, זה שיש פה מישהו שאני מאמין שהוא יודע מה הוא עושה, זה נותן איזושהי אופטימיות, איזשהו אמון מצד הפרנואיד או כל סימפטום אחר, שמאפשר איזושהי רגיעה שמאפשרת לטפל בדבר יותר לעומק. יש איזה זמן חסד בתחילת טיפול, יש flight into health, צריכים לנצל את המצב הזה כדי לפתור את הפרדוקס. זה דיברנו על איך השינויים בהווה ייתנו משמעות אחרת לדברים שהיו בעבר. מטופלת של לקאן מספרת על זה שיש לה סיוטים מהגסטאפו. היא הייתה במלחמת העולם השנייה, היא פחדה שידפקו לה בדלת, יהודיה, גסטאפו. המילה גסטאפו רודפת אותה. לקאן אומר לה, ג'סטאפו, הוא עושה לה ככה. זה בתקופה שלא פחדו ממגע. ועוד בצרפת, שלא פוחדים כל כך ממגע. ג'סטאפו בצרפתית זה מגע באור. ג'סטאפו, מגע באור. הוא לקח את אותם צלילים, עשה בהם משמעות אחרת לגמרי. עכשיו, כל פעם שהצלילים האלה יעלו לה, הם כבר לא יהיו רק גרמנים אס-אס. זה יהיה גם הזיכרון של הליטוף הזה. את אותו הצליל, הוא לקח את המשמעות החדשה שהוא יצר לדבר הזה, שנכנסה למשמעות של המילה הראשונה, אבל שימו לב שאנחנו כבר לא במשמעות. עד עכשיו היינו במשמעות. אמרנו שהמסתובבת זה מכונת הכביסה, ושהאופן שהיא מסתובבת זה בכלל במערבל הבטון. כל פעם המשמעויות השתנו, התחלפו. עכשיו אנחנו פשוט יוצרים חוסר משמעות. זה מקרה מאוד מיוחד של שימוש בדיעבד. מצוין לעשות את זה באנליזה. להשתמש בפונמים, בצלילים, בצורה אבסורדית, בצורה שאין לה משמעות, כי המטרה היא בסופו של דבר לפרק את המשמעות, לא להוסיף משמעות אחרת. יש סיפור על אמה. בפרויקט לפסיכולוגיה מדעית, פרויד מספר על אמה, שבגיל 13-14 נדמה לי, אני לא זוכר בדיוק את הפרטים, נכנסה לחנות מקולת. מישהו שם צחקק על משהו מיני, והיא נכנסה להתקף חרדה. מה בעצם קרה? מה שקרה זה שהצחקוק הזה במקולת הזכיר לה שכשהיא הייתה יותר קטנה, היא עברה הטרדה מינית. האם ההטרדה המינית שהיא עברה בילדותה הייתה טראומטית? לא. זה לא יצר שום אפקטים, זה לא יצר אצלה בעיות בחיים, זה לא היה טראומטי. אבל ברגע שכמה שנים אחר כך מופיע הצחקוק והזיכרון, פתאום זה נהיה טראומטי. הטראומה מופיעה בדיעבד. למה הטראומה מופיעה בדיעבד והיא לא הופיעה ברגע האמיתי? משום שהיא לא הבינה מה זה מיניות. והבינה לא במובן השכלתני, אלא במובן החווייתי. היא הייתה לפני ההתפתחות המינית. עכשיו היא כבר בתוך ההתפתחות המינית. זאת אומרת, עכשיו יש לה בגוף את האפשרות להיכנס לטראומה. מתוך ההבנה של מה שקורה, מתוך החוויה של מה שקורה. למשל, אם כופים עליה עוררות מינית שהיא לא בחרה בה, זה התעללות. זה כמו לדגדק ילד עד שהוא בוכה. אבל הפגיעה המינית המקורית לא תקפה את המיניות, כי המיניות לא הייתה שם. עכשיו, כשהמיניות כבר כאן, מכיוון שהיא עברה הבשלה הגופנית, המיניות כבר כאן, פלוס האזכור באמצעות ההתבדחות שם במקולת,
זה יצר בדיעבד את הטראומה. יש סיפור שממחיש את זה על איש אחד שנכנס למסעדה, מסעדת חוף, שמתמחה בשחפים, וביקש לאכול מנה של בשר שחף. הוא לקח ביס אחד, יצא החוצה והתאבד. וזה סוג של חידה. החידה היא, תמציאו סיפור שמסביר את הפואנטה הזו. הסיפור הוא שהוא היה ניצול של איזו התרסקות מטוס, ולא היה מה לאכול, אז אנשים אכלו אחד את השני, וכשהגישו לו חתיכת בשר, הוא אמר, לא, זה קניבליות, אני לא אוכל. אמרו לו, זה לא בן אדם, זה שחף. הוא אמר, טוב, אני אוכל. אבל הטריד אותו. האם שיקרו אותו? האם זה שחף? האם זה בן אדם? יום אחד הוא טעם את השחף וראה שזה לא זה. מסתבר שהוא קניבל, ולכן הוא התאבד. זה בדיעבד. הטראומה נוצרה בדיעבד בעקבות הטעם של השחף. כמו עם הילדה שבעקבות ההבשלה המינית, היא חוותה מחדש את האירוע ההיסטורי כטראומטי. מובן או חוויה, אם זה הבשלה מינית. כן? אני מכיר סיפור על נערה שהוטרדה מינית, והיא הרגישה את זה כבעיה רק ברגע שהתחילה לספר את זה. אמנם לקח כמה שעות, לא שנים, כמו במקרה של אמא, אבל גם כן. זה משהו מהעתיד היה צריך לקרות כדי לצק את משמעות לעבר. ויכול להיות שהעתיד הזה זה התגובה שהיא קיבלה, או לשמוע את עצמה מדברת. רגע. אנטיגונה לא אהבה את האחים שלה. האחים שלה לא התייחסו אליה יפה, היא לא אהבה אותם. אבל כשהם מתו בשדה הקרב, היא הסכימה, רצתה, לקבור אותם, כמו שראוי לעשות לבני משפחה, שלא יהיו מאכל הכלבים. וזה היה מספיק חשוב לה כדי שהיא תמות בשביל זה. ובאמת, היא מתה בגלל זה. והיא ידעה שזה מה שהולך לקרות. היא הסכימה למות כדי לקבור את האחים שלה. שהיא לא אהבה אותם. למה היא עשתה את זה? היא עשתה את זה בשביל מוסד המשפחתיות. היא הייתה בת של אדיפוס. אדיפוס פגע קשות במוסד המשפחתיות. בזה שהוא עבר לכלל הבסיסי ביותר של המשפחה. היא לקחה על עצמה לשקם את מוסד המשפחתיות בפעילות שלה למען ההמשגה הזו. ההיגיון הוא כזה. אם אני אמות מבלי לקיים את הערך המשפחתי, זה אומר שהחיים שלי בדיעבד היו חסרי ערך. כי זה אומר חייתי לא בתוך ארגון משפחתי, לא בתוך סדר חברתי. אם אני מוכנה למות בשביל הערך הזה, בדיעבד היו לי חיים שהיה שווה לחיות אותם. וזה לגמרי בדיעבד. זה לא, היא משנה את המשמעות של דברים שהתרחשו על פני כל החיים. היא הולכת אחורה בזמן. בזה היא בעצם משיגה נצחיות. לקאן אומר, מה הדבר שנולד במוות הראשון שורד את המוות השני. המוות הראשון זה המילה הורגת את הדבר. ברגע שאנחנו מתחילים לדבר, אנחנו כבר לא בקשר עם הדברים עצמם, אנחנו בקשר עם התחליפים המילוליים שלהם, שהם לא מספקים כמו הדברים כשלעצמם. המוות הראשון זה המילה הורגת את הדבר.
המילה שנוסדת עם מות הדבר, שורדת את המוות האורגני. זאת אומרת, שורדת את המוות השני. השם, הסמל, ההזדהות המשפחתית, ההזדהות הלאומית, אפשר להגיד, הדברים שאני אומר, זה אני, והם מתקיימים גם אחרי מותי, בהזדהות שלי איתם, אני קונה מקום בנצחיות. זה מה שאנטיגונה עשתה. כל מיני מיתוסים כאלה, כמו של אנטיגונה, על איך יראה העתיד ואיך אנחנו גוזרים ממנו את ההווה, לפרויד היה כזה מין מיתוס. זה המיתוס של דחף המוות. דחף המוות אצל פרויד זה הדחף של הדומם לחזור לעצמו. זה וריאציה על מאפר באת ולאפר תשוב, רק עם טוויסט. זה האפר רוצה לחזור לעצמו. זה לא אתה, אלא זה אפר. אפר יש לו כאילו נשמה, זה אנימיזם. מהבחינה הזו, פרויד קונה לעצמו סוג של נצחיות. כי אם הוא מזדהה עם הדומם ששואף לחזור לעצמו בעולם הדומם, משהו מפרויד נשאר, זאת אומרת שדחף המוות זה בעצם דחף הנצחיות, במסגרת מיתוס מאוד מסוים. מיתוס קצת פחות גורף, שהוא לא כולל את כל הדומם, זה המיתוס של לוינס. לוינס הולך לתקופת האבות, הוא הולך לפני היוונים הסוקרטיים והפרסוקרטיים, הולך לתקופת האבות בתנ״ך, הוא אומר, הזהות שלנו מתחילה שם. זאת אומרת, לא הולך רחוק כמו פרויד שהזהות שלנו מתחילה במולקולות, אלא באבות אבותינו. ולכן משך הזמן שלוינס יגיד, זה רוחב הפס של ההווה, זה כמה אלפי שנים. אצל פרויד זה כמה מיליוני שנים. רוחב פס של ההווה זה מה שמכיל את S2 ו-S1 יחד. אצל לקאן יש את מיתוס הלמלה. הלמלה זה מילה שהוא המציא בשביל סוג של חד-תאי. החד-תאי זה מישהו שאנחנו פעם היינו, לפני שנהפכנו לרב-תאים מיניים. היצור החד-תאי אין לו לא מין ולא מוות. הוא אף פעם לא מת, הוא רק מתפצל, והוא לא מתרבה באופן מיני. זאת אומרת שהסמל הזה של היצור החד-תאי, המבה לצורך העניין, זה הסמל של הדבר הלא מתפצל. לא מתפצל למין, לא מתפצל למוות, וזה הדבר האבוד. זאת ההתענגות האבודה שאנחנו רודפים אחריה. הדבר שאנחנו בכל זאת מצליחים לתפוס, שמבחינתנו מייצג את הדבר המיתולוגי הזה שחוזר, זה המילה. המילים שאנחנו משתמשים בהם, הם לא משהו חי, הם גם לא משהו שיכול למות. אנחנו באמצעות ההזדהות עם המילים, שהן א-מיניות, הן לא זכר נקבה, באמצעות ההזדהות עם המסמן, אנחנו סוג של משחזרים את ההזדהות החד-תאית שלנו. אנחנו משתמשים במילים כדי לנסות לקיים את עצמנו בתנאים החד-תאיים. כלומר, ללא מין, ללא מוות. לכן המילה היא החיבור שלנו לנצחיות, כמו שאמרנו בדוגמאות הקודמות של אנטיגונה. רק שהמיתוס של החד-תאי שאינו מת, מוסיף לזה הרבה יותר ציוריות. אמלט. אמלט שואל להיות או לא להיות. להיות מה? אמלט אמור להרוג את הדוד שהרג את האבא. הוא לא עושה את זה. מבחינת לקאן, אמלט זה הנורוטי הראשון. לא משנה שהוא יצור ספרותי,
ובכל זאת הנורותי הראשון. בגלל שהוא יצור ספרותי, אז קשה להגיד אם הוא אובססיבי או היסטרי, אבל הוא נורותי. הוא לא פועל, הוא לא רוצח את הדוד, הוא לא פועל בשליחות האב, הוא לא עושה את מה שאנטיגונה כן עושה, הוא לא מצליח לקיים את השליחות המשפחתית שלו. עד הרגע האחרון. מה שקורה ברגע האחרון זה שהוא נשרט מחרב מורעלת, בדוקרם, שורטים אותו בחרב מורעלת, והקיום האורגני, הפיזי, נהפך לחסר משמעות. זה עניין של חצי שעה ואתה כבר לא פה. ואז הוא פועל. זאת אומרת, להיות זה להיות סובייקט, אפילו במחיר של עמות. לא להיות, זה גם אם אתה תחיה עד גיל 120, אם אתה לא חי את התשוקות שלך, כנתון בתוך סדר סמלי שמקיים אותך כסובייקט, אם לא מתייחסים לנכד כאל מתכוון, כאל סובייקט, אז הוא לא סובייקט. לכן, על מנת להיות סובייקט, אתה צריך שיהיה את כל המערכת החברתית שתגדיר אותך. בסופו של דבר, המלט מחליט כן להיות, שזה לא סותר למות, זה פשוט להיות סובייקט, להיות בעל מאוויים. איך אנחנו? עוד קצת. דילמת האסיר. זה קצת מורכב, אז אני אקרא את זה מהדף. נותנים לשלושה אסירים לבחור מתוך חמש דיסקיות שלושה לבנים ושניים שחורים, ואת הדיסקית שמים להם על המצח באופן שהם לא יודעים מה הצבע שלהם. הם צריכים לנחש מה הצבע שלהם. אם הם ניגשים לדלת ואומרים נכון מה צבע הדיסקית, הם יכולים לצאת לחופשי. אם אני אחד האסירים, ונגדיר עוד פעם, שני לבנים, שלושה שחורים. אם אני רואה שני לבנים, אני יודע שיש רק שני לבנים, אני יודע שאני שחור. זה הרגע של הראייה. אני יוצא. הרגע השני זה מה קורה אם אני רואה שחור ולבן. אז אני מסתכל על השחור, ואני שואל את עצמי, האם הוא רואה שני לבנים? אם השחור רואה שני לבנים, זה אומר אני לבן. איך אני יודע שהוא רואה שני לבנים? כי הוא מתחיל ללכת לדלת. ברגע שהוא מתחיל ללכת לדלת, אני משיג אותו, ואני יודע שאני לבן. זה הרגע של ההבנה. אז יש את הראייה, יש את ההבנה. הראייה זה אני רואה את הסימן. ההבנה זה אני רואה את המסמן. תכף נדבר על ההבדל בין סימן למסמן. אתם יודעים מה? נגיד את ההבדל כבר, אחר כך נחזור. ההבדל בין סימן למסמן, תתעלמו מהדבר הקטן הזה, הוא סתם טעות. ציור ילדים. מטופלת שעברה התעללות מינית קשה בילדות, מביאה ציור מהתקופה של הילדות. והיא מבקשת שאני אסתכל בציור ושאני אגיד אם אני רואה סימנים שהיא עברה התעללות. אחד
אחד הסימפטומים שיש למטופלת הזו, כתבתי על זה בספר, זה שהיא עושה לעצמה כתמים כחולים. היא לוחצת עד שנהיה לה כתם כחול. לא מזמן יצא ספר בשם כתמים כחולים על מישהי שעברה אונס, זה דומה, אבל זה לא אותה אחת. הכתם הכחול עובר גלגולים. בהתחלה הוא כחול, בהתחלה הוא אדום, ואז הוא נהיה כחול, ואז הוא נהיה שחור, ואז הוא נהיה צהוב, ואז הוא עובר. היא מכסה עם שרבולים שלא יראו את הכתמים האלה, היא עושה את זה לעצמה במצבים של מצוקה, כשהטראומה עולה על גדותיה. היא מראה לי את הציור, והיא שואלת מה אני רואה. אני רואה בציור את הכתמים הכחולים, כי אני בהצטלבויות של הטושים, נוצרים כתמים. לא רואים את זה בציורים האלה. רואים את זה אולי פה. כאן רואים. צבע עולה על צבע, זה נהיה כתם. ומה שיש בציורים, בציור שהיא ראתה לי, זה בדיוק הצבעים האלה. כתמים אדומים, כחולים, שחורים וצהובים. עכשיו, סימן זה משהו ללא התכוונות. רואים עננים, זה סימן שהולך להיות גשם. אלוהים התכוון לרמוז לנו שהולך להיות גשם? אם כן, זה מסמן. אבל אני כרגע לא מאמין שיש אלוהים או שהוא התכוון להעביר לי מסר. מבחינתי זה סימן. זה לא משהו שיש מאחוריו התכוונות. אם אני אגיד לה, כן, אני רואה סימנים להתעללות, לא הוספתי כלום. אולי אני טועה, זה לא מוסיף לה כלום. למרות שהיא מקווה, זה לא באמת ייתן. כי היא עושה undoing לזיכרון. היא כל הזמן מכחישה את העובדה שזה קרה. למרות שברור שזה קרה. כבר, הסביבה כבר מתקפת את זה שזה קרה. אבל הסימנים שהיא עושה בגוף, אלה מסמנים. אלה בחזקת אמירה. כשהיא לוחצת ועושה סימן, זה פרסומת. תראו מה קרה לי. תראו את ה... אני עושה סימנים, אני מסמנת סימנים. כלומר, זה האמירה שלי זה המסמן. לכן מה שאמרתי לה על הציור, זה אני רואה ילדה שמנסה להגיד משהו. כלומר, אני רואה את המסמן. אני רואה שהיא ילדה שאומרת שהיא סובלת, והיא אומרת את זה באותה צורה שאת אומרת את זה בגוף, באמצעות הנקודות הכחולות האלה. אז אני לא יודע להגיד לך לפי הציור שעברת התעללות. אני יכול להגיד לך לפי הציור שרואים פה ילדה שאומרת שהיא עוברת התעללות, בזמן אמיתי. נחזור לדילמת האסיר. אם אני רואה שני לבנים, אני רואה סימנים שאני שחור. אם אני רואה שחור ולבן והשחור מתחיל ללכת, אני רואה מסמן שאומר שאני שחור. כי אני, המסמן זה ההתכוונות של הבן אדם שהולך לדלת, את זה אני לוקח כמידע. יש לזה סיבוב שלישי. אם אני רואה שני לבנים, אם אני הייתי שחור, אז כל אחד מהלבנים היה רואה שחור לבן, מסתכל אם הלבן השני רואה אותו דבר, אם השני רואה אותו כשחור הוא זז, אם אף אחד לא זז, אני לבן. זה המצב שאני לא רק מסתכל על הסימן או על המסמן, אני מסתכל על האחר שמסתכל על המסמן, שמסתכל על הסימן. השלישי מסתכל על המחשבה של השני, שמסתכל על המבט של הראשון, שמסתכל על הסימן. זה שלוש דורות של אבסטרקציה. אבסטרקציה, אמרתי נכון? יש מקרה מאוד מיוחד של מה קורה ב-S2, וזה מה קורה כשאין S2. המונח של לקאן למה ש-S2 עושה ל-S1, למשל, בסוף הפגישה אני מחליט מתי לחתוך,
כשהוא אומר כן, לא, כן, לא, כן, חתך. חתכתי את זה על כן. האמירה כן סוגרת את השאלה מה אתה רוצה. הסגירה הזו אצל הקן נקראת כפתור. נקודת כפתור כמו כפתור הפדים. כפתור הפדים מצמיד שני בדים יחד. ובכך הוא סוגר את המשמעות. המשמעות מתקבעת. כשבמקום סגירת המשמעות אין לנו כלום, אז המשמעות היא אינסופית. היא תמיד נדחית לעתיד. האופן שבו אנחנו נראה את זה בחיים, זה ההתענגות האינסופית. זה משהו שאין לו סוף. זה התמכרות. זה בלה בלה בלי לשים נקודה בסוף משפט. אין מעצור, אין סירוס, אין תיחום. אלה מצבים מאוד קשים. אנחנו רוצים בטיפול כן לחתוך, כן לשים את הנקודה, שזה לא יהיה משהו אינסופי, ההתענגות האינסופית הזו היא סבל. אנחנו כבר בסוף. הנה דוגמה של הדבר הזה שהוא מצד אחד נקודת כפתור סופית, כתבו את המספר השלם הכי קטן שאינו מופיע על הלוח. על הלוח מופיעים 1, 2, 3, 4, כתבו את המספר השלם הכי קטן שאינו מופיע על הלוח. 5. אבל שאינו מופיע על הלוח. 5 הוא על הלוח. 6. אבל שאינו מופיע על הלוח. 6 על הלוח. זה אינסופי. זאת אומרת, יש את הנקודה שאנחנו נעצרים, ומיד אחר כך זה נפתח עוד פעם. זה האסוציאציות החופשיות. המטרה של האסוציאציות החופשיות היא לרגע אחד לעצר, אבל מיד להיפתח מחדש. כלומר, באסוציאציות החופשיות אנחנו לא מחפשים את התשובה, אנחנו מחפשים את התנועה. התשובה היא לעצר על 5, אבל מיד אחר כך תביא עוד. זה עדיין לא זה, וזה תמיד לא זה. אם ברור לנו שזה תמיד לא זה, אנחנו עושים את המעבר מתביעה לעיווי. תביעה זה התסכול שהחוסרים שלי לא מתמלאים, ועיווי זה ההבנה שתשוקה זה החיים עצמם. ולכן כשהוא לא מתוסכל מהעובדה שזה לא זה, ברור שזה לא זה. החיים הם לספור עד אינסוף. אז בעצם האנליזה נגמרת. אז אפשר להשלים עם תסכולים, לחיות את המאוויים, בלי תחושה שזה חסר. שאלות. מקרים, הבהרות, אסוציאציות, כן. אם את אומרת אוי אוי אוי, אז זה כבר סוגסטיה, כי את אומרת לה מה להרגיש. אנחנו מדברים על מצב שאנחנו לא אומרים לה מה להרגיש. אנחנו, קודם כל במקרה של המטופלת עם הציור ילדים, הטראומה כבר שם, אז זה לא מצב שאנחנו מכניסים טראומה. הדוגמה עם אמא זה לא בטיפול, זה פשוט קרה לה לבד, ספונטנית. אם היא הייתה הולכת לטיפול, וזה היה צף בטיפול, ואז בטיפול היו מרגישים את הטראומה, אז כן, הטיפול אפשר לטראומה להתפרץ. זה בהחלט קורה. הדבר לעשות הוא לא לחפש את הטראומה. אם זה עולה, אז בסדר.
אבל אם המטופל לא חושב על הילדות שלו שהיא טראומטית, אנחנו לא רוצים להכניס לו רעיונות לראש. עכשיו, בעבודה לקניינית זה קורה לבד, שאנחנו לא רוצים להכניס לו רעיונות לראש, כי אנחנו לא מאמינים ברעיונות שלנו מלכתחילה. זאת אומרת, יש הרבה מאוד טיפולים שהם יכולים להיות אפילו מצוינים, אבל הם יהיו נורמטיביים. הם יהיו ללמד את הבן אדם מה הוא צריך לעשות. יש לי מטופלת שהדעות הקדומות שלי לגביה זה שהיא צריכה להתחיל לפרנס את עצמה. אני לא עושה עם זה שום דבר, זה רק דעות קדומות שלי. אז יכול להיות מטפל אחר שהדעות הקדומות שלו זה שצריך לפתוח את הטראומה. אני משתדל להתרחק מהדעות הקדומות שלי, גם לגבי פרנסה וגם לגבי טראומה. אני מנסה להיות עם אם זה המקום של המטפל וזה המקום של המטופל, אני מתמקם כ-S2, כמסמן שאליו מופנה הדיבור. אני משתדל להיות מסמן טהור, ולא בן אדם. לא בן אדם עם העדפות, עם רצונות, אלא פשוט כתובת, כתובת נטו. עד כדי ש כבר שנים לפני שהמטופל הגיע לטיפול, הוא חשב שיום אחד הוא ילך לטיפול. יום אחד אני אלך, אולי אני אפתור לעצמי את הבעיות, בינתיים זה קצת מביך אותי, אם הבעיות יחמירו, אולי אני אלך, זה באמת לא בסדר שאני לא הולך. שנים הוא רץ עם הדבר הזה, עד שיום אחד הוא מבקש המלצה והולך. לפני 3 שנים, כשהוא דיבר עם הפסיכולוג הווירטואלי שהוא לא מכיר, זה הייתי אני. זאת אומרת, אני נכנס להיות הבדיעבד הזה שאיתו הוא מדבר כבר שנים. עכשיו, זה לא באמת אני, כי הוא לא הכיר אותי, זה לא השם שלי, זה לא הגוף שלי. זה פסיכולוג כלשהו שאיתו הוא מנהל שיחה דמיונית כבר כמה שנים. אני זה. זאת אומרת, אני מסמן טהור, מנסה להיות. ולכן אין לי עמדה גם לגבי לדבר ביוזמתי על הטראומה שלך. היוזמה היא לגמרי בצד של המטופל. ואם המטופל נתקל במשהו שגורם לאירוע להפך לטראומטי, וזה קרה בגלל טיפול, קרה, אין מה לעשות. להשתדל, לא לתמוך בזה, אין לנו סיבה לעורר טראומות. כן. בנוגע לדבר האחרון שדיברת, שזה הטיפול, אני חושבת שזה מאוד חושבים על מטופל פסיכוטי, שהאמביוולנציה שלו היא לא אמביוולנציה שאם אתה תעצור אותו ברגע שהוא אמר כן, אתה באמת קידמת אותו, כי זה אינסופי וזה לא משהו שניתן לפתור אותו ככה. יש לך משהו להגיד על זה? על הסוגיה הפסיכוטי, אם אתה מתקדם ככה? הסובייקט הפסיכוטי, המטרה שלו זה להעמיד פנים שהוא נורוטי. זאת אומרת, להסתדר עם החברה. להצליח לתקשר עם אנשים, לקבל תפקידים בעולם החברתי. בן, בעל, אבא, איש מקצוע. אבל אין לו את החשק החברתי, בניגוד לנורוטי. הוא לא יכול לחיות בפנטזיות של נורוטי. דווקא נורוטי בהקשר הזה יש לו יותר פנטזיות מאשר לפסיכוטי. זה שונה, זה משונה, זה הפוך מאיך שנדמה לנו. שכל עוד הוא לא בדלוזיות, יש לו פחות פנטזיה. הוא יגיד על הילד שלו שהוא מכוער. הוא לא יגיד זה הילד הכי יפה בעולם אפילו שהוא מכוער, כמו שהנורוטי יעשה. אז אנחנו רוצים לייצר אצלו משמעויות. זה נקרא סימפטום. זה מה שג'ויס עשה לעצמו, וזה מה שלקן ממליץ שנעשה עבור הפסיכוטי. בניגוד לנורוטי, שהמטרה של האנליזה זה לחבר אותו לילד שהוא היה,
שבזה שהוא מספר על הילדות ועל ההווה ועל ההקשרים, הוא לאט לאט מתחיל להרגיש שחייו הם סיפור אחד, ולא שבגיל ההתבגרות הוא נהפך לאיש אחר. אצל הנורוטי זה to reclaim, לשקם, להחזיר את הדברים האבודים מהילדות, את היצרים המודחקים, את הדברים הילדותיים שההזדהות כמבוגר מחק. זה סוג של שיקום. אצל הפסיכוטי אין הדחקה. הדבר שהוא יכול להגיע אליו זה לא לחזור לאיזה עולם יותר טוב שהיה פעם עם פחות הדחקות. הפסיכוטי שואב את הקיום שלו מהעתיד, כמו ג'ויס. לכן אנחנו לא נחתוך באופן שמקבע משמעויות על נקודה אחת מסוימת. אנחנו נבנה את הנקודה הזו. ה-S2 עבור הפסיכוטי יהיה נקודה בעתיד. זה יהיה כמו אצל ג'ויס, הפנטזיה שלו על להיות סופר בעל שם. אנחנו נחפש עם הפסיכוטי את הדבר הזה. מה היית רוצה להיות? וזה משהו שאין לו שורשים. זאת אומרת, זה לא, בוא תחזור להיות, בוא תתעסק בדבר שתמיד אהבת, אבל הרגשת שזה לא פוליטיקלי קורקט. זה מה שאנחנו נעשה עם הנורוטי. הפסיכוטי, אין את הדבר ההוא שהוא הודחק ונעלם כי הוא לא פוליטיקלי קורקט. אנחנו צריכים להמציא משהו חדש לגמרי. במובן הזה אנחנו גם נהיה יותר אקטיביים, אולי אפילו נציע לו דברים. זה השתלה, אנחנו נרצה להשתיל בו סובייקטיביות. להשתיל בו קשרים ומשמעויות שהם לא שם. והם סוג של כאילו נורוטי. נכון. כי אז אנחנו מביאים את עצמנו. ואנחנו מזהמים. אנחנו מזהמים את הטיפול. למה? אני מבין. לא, זה ברור לגמרי שאנחנו מזהמים את הטיפול. אני שואל למה אז אני אגיד את זה אחרת. יצא לי פעם להיפגש עם פסיכיאטר שהייתי מפנה אליו מטופלים. והוא אמר, אתה שם לב שאחרי שהם באים אליך לטיפול הם עושים קרחת? אני לא שמתי לב. היו איזה שלושה שהוא הפנה את תשומת ליבי, שהם קרחים, כנראה שאני מזהם. אבל לא בכוונה. לא מתוך רצון, אין לי עניין להפיץ את הקרחת שלי. זה משהו שהם לוקחים לבד. רגע, במובן הזה, מה? עכשיו הכנסת לנו פחד. תשמרו טוב על השערות. עכשיו, זה זיהום, אבל זה זיהום שהם החליטו לקחת. עכשיו, לא, זה לא אכפת לי. בזה אני לא רואה זיהום. זה שהם תופסים לעצמם תווי הזדהות, זה בלתי נמנע, זה לא מדאיג אותי. מה שמדאיג אותי, זה אם אני ארצה שהם יהיו קרחים. אז אני נהיה האחר התובעני. שזה בדיוק הדבר שבגללו הם הגיעו לטיפול. כל האחרים התובעניים שהם צריכים לספק אותם, ולכן הם לא קשובים למאוויים של עצמם, אז אני נהיה עוד אחד מהגנבים האלה. זה ההיגיון. עכשיו הוא ינסה להכניס אותי לתפקיד, כי אם לא רוצים ממנו כלום, הוא לא יודע מי הוא. הוא רגיל להיות, לא יודע, משרת ציבור. הוא צריך בשביל זה ציבור. ואם אין ציבור שדורש אותו, אנה אני בא? מי אני בכלל?
אבל זה הסימפטום. הסימפטום הוא שהסובייקט מבקש את הזהות שלו מהאחר. איך שאני מספק אותך נותן לי משמעות. אין לי התנגדות לדבר הזה. זה שבעל ואישה מספקים אחד את השני ונהנים מזה, זה מעולה. אבל השאלה אם זה במקום העיווי של הסובייקט. אם זה לא בריחה מהעיווי של הסובייקט. עכשיו, אם אני רוצה מהמטופל דברים, אני פותר אותו מלשאול מה הוא רוצה, ואני עושה שני דברים. אני לא מאפשר לו לשאול מה הוא רוצה, ואני נותן לו את ההתענגות המלאה במקום לעורר את העיווי, במקום לעורר את השאלה מה הוא רוצה. עכשיו, טיפול כזה, מטופל יכול דווקא לרצות להישאר בכזה מטיפול. אומרים לו מי הוא. הרבה פעמים מטופל אומר לי, בוא תגיד לי מי אני. כמו מעריב לנוער, בוא נמלא כמה משבצות ויגידו לי שאני ספונטני עם חוש הומור. הוא רוצה שיגידו לו מי הוא. ולעשות את זה, זה לחסל את הטיפול. מה קורה בסוף טיפול? לא מעניין אותו מי הוא. מה אכפת לי מה הזהות שלי? אכפת לי אם אני עושה מה שאני רוצה. לא אכפת לי איך מגדירים את זה. אתה נוגע בנקודה של הקורס שאני אלמד שנה הבאה, שזה העיווי של האנליטיקאי. מה בכל זאת רוצה האנליטיקאי, וכדאי שהוא ירצה את זה, כי זה יהיה המנוע של הטיפול. האנליטיקאי רוצה לרפא, אחרת הוא בכלל לא היה במקצוע. אבל לא זה העיווי שעושה את העבודה הטובה. דווקא את זה צריך לשים בצד. כי זה בדיוק מסוג המלכודות שהמטופל יגיד, אני חולה, בוא תרפא אותי, אני אתגייס, יאללה בוא אני ארפא אותך, ואז הוא פטור מלשאול מי הוא. כי אני הגדרתי אותו כחולה, רופא וכן הלאה. לכן אפילו לרפא זה צריך להיות משהו שאנחנו שמים בצד. העיווי של האנליטיקאי זה להקשיב לשפה, להקשיב למילים. הפרטנר של האנליטיקאי זה המילים. כמו בלשן, כמו בלש בלשן, כמו משורר, כמו מבקר ספרות, אולי הכי קרוב. איפה שאני שם את הפסיקים והנקודות, זה איפה שאני מכניס את הפירושים. מה? אבל זה לא... זה המבקר ספרות בהיבט של הסופר עצמו. בתוך הסופר יש את הפונקציה של הניקוד והפיסוק, איפה שהוא קובע את המשמעויות, זה הפונקציה של המטפל. העיווי של המטפל על הקנייני הוא לכיוון השפה, הוא להקשיב למילים. כן. לא שומע. אני אומר, הבעיה שלי בתור מטפל של דקה וחצי, שאת העמדה הזאת שאני נורא נורא מתחבר אליה, אני רוצה ככה, אבל אז יש שם מישהו בצד השני, שבעיניי נראה לי חולה מדי, שהוא יוכל לשרוד את השאלה הזאת, מה אתה רוצה. נכון. להחזיר את זה יותר מדי אליי, ואם אני לא עונה על זה, או שמשהו רע יקרה לו, או שהוא ילך. אני כאילו חושב שאני שרדתי את זה, פעולים שלי, אבל אני לא מה שיש פה. נכון. אוקיי. הפסיכוטי, שזה רוב המטופלים שלכם כאן, הפסיכוטי אין לו לא מודע. אין לו הדחקה. ולכן לשאול אותו מה הרצון המסתתר בלא מודע שלך, זה לעורר פרנויה. ההבחנה, אם מדובר בפסיכוטי או נורוטי, היא נורא חשובה. כי אם נעשה עם פסיכוטי, עבודה שאנחנו רגילים לעשות עם נורוטי, אנחנו נעודד את הפרנויה. כי אנחנו נגיד לו, יש מישהו בך שיש לו רצונות שאתה לא מכיר? איפה הוא? מי זה הדבר הזה שרודף אותי שאתה מדבר עליו? זה בדיוק חוויה הפרנואידית. לכן אנחנו לא ניתן לו פירושים ללא מודע. אנחנו נבנה את המציאות הסימבולית שלו, כלומר אנחנו ננסה קצת להפוך אותו לנורוטי, בזה שאנחנו מתנדבים להיות אבן יסוד בעולם הזה.
שלו. למשל, היה לי מטופל... אבל בדוגמה הזאת, למשל, אתה תוכל להגיד לו, אולי כדאי שתעשה קרחת, סתם, אני הולך עם ה... אם תחשוב שזה... יכול להיות, נכון, נכון. כן. עם פסיכוטים, אנחנו כן נזמין אותם להשתתף בעולם. ואנחנו הנציגים של העולם. היה לי מטופל פסיכוטי, שלכבוד ראש השנה הביא לי שקית עם ממתקים. ומה שאני נוהג לעשות עם מתנות, זה שאני שם אותם על השולחן בינינו, כסוג של תן למתנה לדבר. כאילו, שהיא תהיה בולטת, שהיא תגרום לו לדבר על זה. והוא מספר שהוא בחרדה. ואז הוא... ואני אומר לו, באיזשהו שלב אני אומר לו על הממתקים, באמת, תודה רבה שהבאת לי, מתנה יפה מאוד, אני לא כך נוגע בסוכר, אבל המשפחה שלי מאוד תהנה מזה, תודה רבה. תוך כדי שאני אומר את זה, אני שואל את עצמי, אתה לא חושף יותר מדי מידע? למה אתה צריך לדבר על עצמך? אבל ברח לי, ככה אמרתי. יצא לטובה, גם אם זה היה טעות. כי על זה הוא אומר, אבל זה בלי סוכר. אורו עיניי, איזה יופי. איזה יופי שיש לי פה ממתקים בלי סוכר. אותנטי, אמיתי, שמחתי. באותו רגע אומר, החרדה עברה. הסיבה שהחרדה עברה, זה כי הוא מצא מקום בעולם שלי. עכשיו יש לו בית. עכשיו הוא יכול להיות סובייקט בין המסמנים מול האחר. וזה קרה מאליו, לא עם שום התכוונות. אבל אותו דבר גם היה יכול לקרות עם התכוונות. זה דוגמה מה אנחנו עושים עם פסיכוטים. אנחנו מזמינים אותם להשתתף בעולם. איך אנחנו? שנה הבאה אני אשמח אם תבואו לפורום תל אביב, אני אלמד על העיווי של האנליטיקאי, ואנחנו נקרא יחד את סמינר אחד של לקאן, מתחילים מההתחלה, כתבים הטכניים של פרויד. אנחנו לא יודעים, כנראה ימי שלישי, יש לי קבוצת הדרכה מ-6-8, וסמינר קליני מ-8-10. הקבוצת הדרכה אני נותן כל שבוע, הסמינר הקליני, אנחנו... שלושה מורים פעם בשבועיים. הפורום, פורום תל אביב, אם אתם רוצים פרטים להתעדכן, www.forumlakan.com. אתם יכולים להירשם למיילינג ליסט ותקבלו מידע על כל מה שיש שנה הבאה, ואני אשמח גם לבוא לפה שנה הבאה עוד פעם. תודה לכם.